שיחה באולפן. מירי שנר משוחחת עם אסתר ספקטור על המוות וההתמודדות עם הפחד מהמוות. שלום לכם. היום אנחנו נשוחח עם אסתר ספקטור, שהיא אחות במקצועה ועובדת עם אנשים קשישים, במיוחד חולי אלצהיימר. שלום לך אסתר. שלום מירי, בוקר טוב. היום אנחנו נשוחח, אני מאוד אוהבת לשוחח איתך, כן. על נושא שקצת מטריד אותי. מה מטריד אותך? בעבודה שלי עם קשישים אני נפגשת עם נושא המוות. וכאשר המוות קורה, או אנשים עומדים בפני המקום הזה, אני נכנסת לאיזשהו לחץ. מה דעתך בעניין הזה? ממה את נלחצת, מירי? המוות יבוא. הלחץ שלך, לדעתי, את פוחדת מהכאב. אבל אני רואה אנשים, אנשים אומרים בסוף ימיהם, אני רוצה למות. ובאמת הם אומרים, אני לא רוצה שיכאב לי. אני לא רוצה לסבול. אני לא רוצה ליפול נטל על המשפחה שלי. מניסיוני בגריאטריה, אנשים לפעמים שיוועו למוות, כי הם היו משותקים והם היו זקוקים לעזרת הזולת, והביטוי מפרקי האבות על פשוט, רגע אני אזכר, פשוט נבלה בשוק ואל תגיע לעזרת הבריות. חס וחלילה שהאדם צריך לקבל עזרה ממישהו, אפילו מהאדם שהוא הכי אוהב. זה לא טוב, זה לא נעים, זה נורא. זה סוג של מוות חברתי, כי ברגע שאתה זקוק לעזרה, אז אתה מוכבא, שלא בכוונה אפילו. אתה לא יוצא לרחוב, אין לך קשרים חברתיים, ואתה רוצה למות. הבקשה למוות היא יותר, מה שאומרים, מילולית. כי אם באמת מישהו רוצה למות, הוא מאבד את עצמו לדעת. אבל כאשר אתה חסר אונים. ואני למשל לא מוכנה להיות חסרת אונים. ספרי לי, את זוכרת על המצב שבו היית שנפלת ושברת את הידיים? זה היה נורא. כלום. שני שברים קטנים בשורשי כף היד. זה שום דבר, נכון? אבל זה מנע ממני לטפל בעצמי. אי אפשר ללכת לשירותים. מה, זה הבושה? לא, את לא יכולה. את מגובסת, וזה לא זה, זה פעולות פשוטות. פעולות כל כך פשוטות שאנחנו לא שמים לב אליהן בכלל. לקנח, לגרד באוזן, לקנח באף, לשבת בשירותים, לחתוך פיסת נייר. אני לא רוצה לפרט הלאה. את לא יכולה להתרחץ, את לא יכולה למזוג לך כוס תה. את פשוט תלויה. את יושבת, הולכת, את מגיעה למקום, ואת לא יכולה. וזאת דבר קל, זה רק שבב של שרשי כף היד, רק. איך אני יכולה לעזור לאותם אנשים זקנים שמייחלים למות? איך לעזור להם לקבל את זה? איך אפשר לקבל את זה? אם הוא חולה והוא משווע למוות, מה את יכולה לעשות? אנחנו, אסור לנו. אוטונזיה לא חוקית בארץ. אי אפשר לעזור לו? למות? כן. אני לא יודעת, את שואלת אחות. אנחנו לומדים לעזור, לחיות, לא לעזור למות. לפעמים זה נורא. לפעמים זה נורא. מה שאפשר לעשות, יש עמותת לילך, שאת מצלמים אותך. מה היא עמותת לילך? עמותת לילך הקים אותה אשתו של מוטה גור, אחרי שהוא התאבד בגלל מחלת הסרטן. הוא הבין לאן הוא הולך, הוא הבין שהוא עומד להיות חסר אונים, ומוטה גור לא יכול היה להיות חסר אונים באישיות שלו. ואז כאשר הוא הפתיע את המשפחה והתאבד, היא החליטה לצאת ולהילחם עבור האנשים שמשוועים למות.
או אנשים שצופים את סוף חייהם, והקימה את עמותת לילך, ששם אפשר לבוא, להצטלם ולומר מה רוצים, וזה תופס. זה תופס. אנשים יודעים על העמותה הזאת? אני חושבת שכן. אני חושבת שכן. יש עוד דבר, שמשפחה רואה שהיקיר שלה, באמת אין טעם לחייו, הוא סובל, הוא כאוב, אין לו שום דבר מהחיים שלו, הוא... והם יודעים, והוא אמר צוואה בעל פה, אני לא רוצה לחיות ככה, אני לא מוכן. אז הם יכולים לבקש בבית החולים DNR, Do Not Resuscitate, אל תחיו אותי, אל תתקעו לי כאן עולה נשימה, אל תחיו אותי. וזה סוג של הסכמה והבנה, יש, יש. תודה רבה לך, אסתר. החכמתי. נרגעת קצת? כן. מה רפרט מהמוות? כולנו נגיע לשם, זה הדבר הכי בטוח בחיים. תודה רבה לך, ושנהיה בריאים. רק שנהיה בריאים. ריגשת אותי מאוד.